שאתם רואים כרגע זה פשוט עדי מים. אוקיי? אתם רואים ערפל, אבל יגרום לו להיות קצת יותר משמעותי על ידי הוספה של שנייה. לא, בדיסקוטקים זה משהו אחר, אבל לפעמים גם עושים את האפקט הזה. פשוט כל פעם צריך להוסיף חלקן ומים. זה על וידאו עשיתי את זה. הרבה עבודה שם, זה פשוט... כן, משתמשים גם בזה. אתה יכול לשפוך עוד קצת מים? לשפוך עוד קצת מים. רגע. רוצים לצלם. אבל למה אתה מבזבז את כל החלקן? אל תדאג, יש לנו הרבה. תקן לי, הנה! רגע, רגע, זה סימא! הנה, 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 זה... שים? זה כמון שלי דחוף, וואי. ושוב, אנחנו פשוט רואים ערפל. למה אנחנו רואים את הערפל הזה? כי סביבנו בחדר יש לחות. מה זה לחות? לחות זה בעצם עדי מים.